ברוכים הבאים לרב הדיין, הרב אריק אוריאל, מרמי ישיבתנו, וראש הישיבה הרב צבי, לכל מכובדיי, זכות להתכנס יחד, ללמוד איך מקיימים את המצווה. התאספנו על מנת להשתנות. קחנו כמה שעות שנסכם לעצמנו איך עושים את זה. איך עושים את המצווה הזאת, אין לזה שום צורה. איך מכינים למצווה, איך באמת עוברים את התקופה, בלי שהתקופה עוברת עלינו, ושאנחנו מעל התקופה מביאים את כל הסגולות שהימים הגדולים האלו לתוכנו, עם שינויים גדולים בעזרת השם, כלומר הולכים להשתנות, רוצים להשתדרג, רוצים לבנות עוד קומה, ואנחנו עוד לא סגורים בדיוק איך נעשה את זה, אבל יודעים בשעות האלה משהו הולך להשתנות, זה יהיה במידות, באמונה, בעבודת השם, בתפילה, בקשר לתורה, במחויבות, משהו חייב להשתנות, אחרת אנחנו מוציאים את הכוח חלילה לריק. עיקר היסוד של תשובה זה שזה כל כך קל, ואם זה קשה סימן שאנחנו פשוט עובדים לא נכון, כי המצווה הזאת אשר אנוכי מצווך היום לא נפלאתי, ואם כן זה ממך, לא בשמיים מישהו צריך לחשוב איך עושים, קרוב אליך הדבר מאוד, הנה זה פה בפיך ובלבבך לעשותו. אומרים בעלי המוסר, מה זה בשמיים? זה לא בשמיים, זה קרוב, זה שתי קצוות. הרעיון שאם אתה לא פותח את הלב ואם את הפה ולא מתחיל ללמוד ולא מתחיל להתבונן, אז באמת זה בשמיים. משל הציפור המפורסם, שאתה מחזיק את הציפור, מחזיק חזק, והוא אומר, אני לא מבין, אמרו לי שזה אף, והוא פשוט כל הצדדים שחרר, אם לא תשחרר, אם לא בפיך ובלבבך, אז אין סיכוי שתכיר את כל המצווה. ברגע שאתה פותח את העיניים אתה מגלה זה לא בשמיים. כשהעיניים סגורות אז זה באמת זה לא פה, זה בשמיים. ידע שור קונהו וחמור יבוס בעליו, זה טבעי. הבעיה היא שעמי לא התבונן. אם עמי לא התבונן, אם לא מתבוננים, אז אין סיכוי. אם לא מתחילים בעבודה גדולה של ריכזו, לעולם ירגיז אדם יצר טוב ויצר הרע. דיברנו על זה הרבה פעמים, שבעלי המוסר אמרו זה לא כוחות, זה כל המציאות הזאת שיצר הרע, ש שכל הזמן עובד וכל הזמן מושך למטה ומפתה, ועולם של דמיונות, אבל דמיונות שמפתים, שמלהיבים, וזה לא כוחות. תשווה את זה לעולם בין אישי, שאין משיכה להיות בין איש חזק ואין משיכה לגמור את התוספות, זה לא פייר. כך ההסתכלות הפשוטה והתשובה לזה, אומרים בעלי המוסר, זה הכל נכון אם אתה לא עובד, אם אתה לא נלחם ואם אתה לא מתאמץ, אז ברור. אם לא ירגיז אדם, לעולם ירגיז אדם יצר טוב על יצר הרע, זה מלחמה ולא נותנים לו להיכנס. משל לבעל הבית שבאו אליו רב גדול, באו אליו, אמרו, היצר גובר עליי. הרב, מה אתה מציע? אני פשוט לא עומד בזה, זה פיתויים, זה אני מוצא את עצמי נופל. אז הרב אמר, לא יכול לדבר איתך עכשיו, תבוא בעוד חצי שעה בדיוק. הוא בא בעוד חצי שעה, דפק, והרב לא ענה. הוא אמר, זה לא יפה, הוא גם קבע איתי. אז הוא הסתכל קצת בחלון, בסלון,
ראה שהרב יושב, מדבר עם האישה, כאילו לא דפק עוד פעם, לא עונה. דפק פעם שלישית, הרב פתח את הדלת, אמר, שלום. הוא אמר, אפשר לשאול אותך למה לא ענית? אני יושב פה, עומד בחוץ, קבענו, אתה מייבש אותי. הוא אמר, רציתי להראות לך מי פה בעל הבית. כך המלחמה עם יצר הרע. הוא לפתח חצת רובץ. הוא פשוט מחכה לך. אם תכניס אותו, אז מה אתה מצפה? אבל אתה בעל הבית, פשוט אל תכניס אותו. ואתה שולט. אם ירגיז, אז היצר הרע הוא כזה קטן. וזה מה שאמרו חז"ל בגמרא בסוכה. דברים מאוד מפורסמים ש... דרש רבי יהודה לעתיד לבוא מביא הקדוש ברוך הוא ליצר הרע שוחטו בפני הצדיקים. וצדיקים נדמה להם כער גבוה, רשעים נדמה להם כחוט השערה. הללו בוכים והללו בוכים. בסוף צדיקים בוכים ואומרים, וואו, איך טיפסנו כל כך גבוה. והרשעים בוכים ואומרים, מה זה כזה קטן, איך לא עמדנו בדבר הזה? אז ראיתי הרבה פירושים. כי מה היצר הרע? האם הוא גדול? או האם הוא באמת קטן? האם זה אשליה? כמו מי צודק? איך זה ששניהם מסתכלים על אותו יצר הרע, והצדיק אומר, או זה כזה, כזה גדול, איך טיפסתי כל כך קבוע? והרשע מסתכל על אותו יצר הרע, ואומר שהוא קטן. אז יש את הגישה שבעלי המוסר, שכל החטא, לפני שאתה תואם, ולפני שאתה שם, זה נראה מפתה, זה נראה זוהר ונוצץ, ועולם שבלי סוף. כמה שזה מושך, עד שנכנסים פנימה, ואז רואים שזה כלום, וזה הרשעים, הם נכנסו פנימה, אז הם מכירים את האמת, שזה כלום. והצדיקים, הם מבחוץ, אבל זה נראה, שפשט שהרב שלום שבדרון יותר קולע, כי זה לא משמע שזה דמיון, ומשמע שמדברים על משהו ממשי, והצדיק מסתכל עליו ואומר, זהר, איך הגעתי לפה? והרשע אומר, איך נפלתי? זה כזה קל. ועומק הפשט זה שהיצר הרע שווה, הוא כלום. חז"ל מדמים את זה לרמאי, אדם חלשלוש, שפוף, שאין לו שום כוח, שעומד, מתחזה, כאילו שהוא גיבור, ומתלבש בצורה מפחידה, וכולם נופלים בפח, כולם משלמים לו מה שהוא רוצה, עד שבא מישהו טיפה פיקח, עושה ככה, מבין שהוא כלום, זה היצר הרע, הוא בעצם כלום. אז למה צדיקים אחרי זה מסתכלים? ורואים שהוא משהו רציני. אז הנקודה היא נקודה מאוד אמיתית, שהצדיקים יש להם ניסיון, עוברים את הניסיון, מטפסים, ואז הניסיון יותר גדול. אבל זה קל, כי זה פשוט קומה שנייה, הם כבר בקומה ראשונה מטפסים. זה קל, זה פשוט לעלות קומה. מה? זה עוד 5 דקות, זה עוד טיפה, לא יקרה כלום. אחרי זה עברו את זה, קומה שלישית, זה קל. אתה כבר בקומה שנייה, מה הביגדיל? לעלות עוד קומה. אתה כבר בקומה 15. מה עוד קומה? זה בעיה. זה הכל קל. בסוף, מסתכלים, תראו לאיפה הגעתי. איזה גובה. איך עשיתי את הדבר הזה? איך, גמרתי שס? גמרתי, אני אדם אחר, אדם מלא אמונה, תורה, מידות. איך עשיתי את הדבר הזה? איך יצאתי מבירה עמיקתא למשהו ענק? זה באמת הישג עצום. הרשע הוא תקוע, הוא שם למטה, נראה פשט ממש אמיתי. הרשע שם ואומר, זה לא יכול, זה כזה אוויר, למה, כל מה שהייתי צריך לעשות לטפס את זה, שם נפלתי, שם נתקעתי. אלו ואלו בוכים. וזה דברי הגמרא שהזכרנו את זה פה, ששניים באים לדין ו
ההלכה היא שהדיין לא יכול להשאיר, זה לא כוחות, אתה לא יכול להשאיר מישהו אחד לבוש כמו בעל הבית עשיר ולבוש בגדי משי ואת השני קבצן לבוש סמרטוטין, זה לא כוחות, אדם יפחד לפתוח את פיו והשני ירגיש יותר מדי ביטחון וגם הדיין מתרשם, תראה איך הוא. אם רוצים, כתוב בגמרא שהדיין חייב להגיד, או שאתה תוריד את הבגדים האלו, תשים סמרטוטים, או שאתה תתן לו ושיתלבש כמו שצריך. חייב להיות כוחות. כך היצר הרע, אומרים בעלי המוסר, זה לא פייר שהיצר הרע נראה מפתה, נראה מפתה. והבין אישיות והבין תורה נראה כזה מסכני, זה לא פייר. חייבים אחת מהשניים, וזה מה שכתוב בחז"ל, חייבים או להלביש את היצר הטוב כמו שצריך בקריאת שמע ואהבת, התלהבות, שמחה, חיוניות של קדושה, להראות את כל ה... בזקיפות קומה של ללמוד תורה בעוצמה ובהתלהבות, בעבודת השם, ברצון, ואז בוא נראה מי יותר רוקד, הוא או הוא. או אם זה לא הולך, אם אתה לא מצליח להצית את ההתלהבות, אז תפל ביצר, תלביש אותו בגדי סמרטוטין, תראה לו מי הוא, תזכיר לי יום המיטה שכמה זה זמני וכמה הדברים האלה הם אין להם קיום. אנחנו נסיים שרבנו יונה, ש גם הזכרנו וגם חושב שמאוד יסודי, שראיתי השנה שהרב שלום שבדרון מביא שחרטה זה חלק האחרון שיש לנו במעשה התשובה. רשעים מלאי חרטות, להתחרט ולהצטער זו רמה נמוכה או רמה גבוהה לאנשים מאוד רציניים שמעידה חד פעמית, אז ממש מצטערים, זה בסדר. אבל לרובנו, שהעניין הוא באמת לקבל החלטות גדולות, איך המשפחה שלך יראה, איך הילדים שלך, כמה אתה לומד איתם, כמה אתה משקיע בבניין הבית, כמה אתה משקיע בלהתגדל בתפילה ובתורה, בהחלטות מאוד מאוד משנות כיוון, אז להתחרט זה איזשהו פרס ניחומים, זה הרגשה דתית מזויפת, שאתה אני מתחרט, כל הכבוד, שנה, תחליף. החרטות, אומר רבנו יונה, זה שמור לאדם אחרי שובי, אז ניחמתי. כי אם לא, אז הוא בעצם טובל ושרץ בידו, במלוא העומק של ההבנה שטובל ושרץ בידו, ושום שפדרון עושה את זה מאוד בפלפול. מה הכוונה? טובל ושרץ בידו, זה חציצה. אז ברור שלא עלתה לו תפילה, אלא תובל ושרץ בידו, הכוונה שוודאי הוא מרפא, מה הוא לא ישאיר את השרץ בידו, אבל השרץ הוא בהישג יד והוא יודע, זה לא הכתב השוב, זה משהו אחר, אני באמת מתחרט ואני באמת רוצה להתאר, אבל אני יודע, זה לא בתוך עמנו, אנחנו יושבים, זה לא אני, השרץ שם ואני עכשיו לא אוחז, אין חציצה עכשיו. התפילה לא חלה, כי זה חרטה של רשעים, שאיזשהו גניבת דעת עצמית, שאתה מצטער, אתה פשוט מצטער שזה המצב, זה לא תשובה, זה קרוב לתשובה. זה ההפך מתשובה, זה פשוט השלמת. זה לא עלינו מה שכתוב בפרשת וילך, שאדם מפחד ומצטער ואומר שאין השם אלוקי, אל כי אין אלוקי בקרבי, מצאוני הרות האלה. אנחנו היינו חושבים שאדם יגיד כזה דבר אם נמצא בכותרות של העיתונות שכל הציבור אומר למה מצאוני הרות האלה, כי אין אלוקי בקרבי, היינו חושבים שזה שיא התשובה, ולא, זה כלום, זה לא עלינו, מיד אחרי זה התוכחה, אתה בעצם משלים עם זה, אתה אומר זה אני, אין אלוקי בקרבי. להיכנס לעבודת התשובה צריכים ריגזו. ריגזו זה משהו אחר לגמרי. זה להתרגז.
המצב הזה לא ימשיך. זה מכניס אותי לחשוב שאני אשאר, שמה שהיה זה מה שיהיה. אני עכשיו מתחיל מלחמה ואני מתקיף, ובעלי דינים הם שווים, והפוך, היצר הרע הוא חוט השערה, הוא קטן, הוא רוצה להיכנס בו ואין לו כניסה, אני בכלל לא גורס אותו, אני הרבה יותר עוצמתי, הרבה יותר גדול. ומה שהזכרנו, ונשמרתם מאוד בנפשותיכם, שזה בעצם הסכנות של, חז"ל אמרו שזה סכנות רגילות, סכנות נורמליות, שסכנות הגוף. שואלים בעלי המוסר, אז למה זה מוזכר בלשון נפשי, נפשיות, נשמרתם מאוד לנפשותיכם? הרי זה לא הכוונה להגיד שביחד, כמו שאדם נזהר מכל מיני סכנות טבעיות, והוא לא צריך שיגידו לו, הוא מבין לבד שדברים מסוכנים, הוא לא רוצה להתקרב, כך בנפשיות, ונשמרתם. זה פשוט, זה לא, אין פה איזשהו כוח יותר גדול מאיתנו, פשוט צריך להיזהר. אם נופלים, אז ברור, אבל תיזהר, זה קל מאוד להיזהר, זה כמו פחד ללכת במדרכה, אולי למה שתיכנס לכביש? אין סיבה בעולם, אתה בן דעת, מה פתאום שתחטא? יש לך משיכה לכביש, אתה שולט לגמרי, ואתה לא תיתן לשום כוח בעולם שמישהו יפתה אותך להיכנס לכביש, אין זה שום, זה לא מתחיל. אני בא לבית, יצרה הוא קטן, ואני דוהר ומסתער קדימה לעבודת השם משמחת, בעזרת השם, בכבוד הרב צבי. Спасибо.